מאוחר. וזה לא אני, זה לא בשבילי, משהו פה יצא קצת מכוער. וזה לא אני, זה לא בשבילי, פחות אחד יותר נחמד. כל היום תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה. מישהו פה יצא קצת מלוכלך, אבל לא אני, זה לא בשבילי. ולמרות הכל חשבת שאתה מלאך, אבל לא אני, זה לא בשבילי. פחות אחד יותר נחמד. לחזור לבד הביתה, זה לא מסובך, רק אל תשלח לי אותך בלילה. לך לישון, בואי נצא בחלום נשארה כל היום. בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה. לא תראה אותי בבסה, לא תראה, לא תראה. בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה. רק אל תבקש ממני שוב סליחה, וואלה זה מה יש, שיהיה בהצלחה. מה שלא יהיה, אני כבר לא שלך. לא, לא. רגע, מה זאת אומרת? אז יש לך מישהו? לך לישון, בואי נצא בחלום, בטוחה במיליון, אני שרה כל היום. תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה. לא תראה אותי בבסה, לא תראה, לא תראה. בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה. אז מה, אין סיכוי את אומרת? לך לישון.